כשמסתכלים ממש מקרוב, לא רואים את התמונה ואז מתרחקים, ובאיזה שלב פתאום נעלמים החוטים ומופיעה תמונה. את המכונה של ציורי חוטים עשיתי כבר לפני הרבה שנים. זאת המכונה, היא משתמש בחוט מאוד מאוד דק, ממש בעובי של שערה. חלוק, ואז הולך לצד שני. ואז זה זז, ועובר שם. ציור הוא 4,000 חוטים, 700 מטר או קילומטר חוט. עשיתי בערך 20 עבודות לנובה, וזה אני שם במסגרת. נכניס את זה למסגרת, יש לי מקלים שהכנתי. בהתחלה עשיתי למשפחות של נרצחות מהקהילה פה, מהסביבה שאני מכיר. ואז אנשים ראו ושאלו, אתה יכול לעשות גם זה? אז בטח, כל מי שמבקש יקבל. אוריה ליטמן, איזה יפהפייה, תראי איזה חיים. ערן, אבא של אוריה, אומר שהציור הזה, מה שתופס אותו שם זה החיוך של אוריה, שזה היא. החלק המשמעותי בשבילי הוא החלק האישי. אני והבת זוג שלי נוסעים לאנשים, נותנים להם ויושבים איתם ומדברים איתם, מחבקים אותם. זהו. מעמד מאוד מרגש. יש לי 2 ילדים בגילאים האלה, אי אפשר לדמיין. חייבים לעשות משהו, אי אפשר לא לשבת ולא לעשות כלום. כאן בצומת אני מתופף, אבל אני מתופף ממש גרוע. זה משהו שאני טוב פה. ראיתי ביוטיוב ציורי חוטים, ואני איש מחשבים. אז כתבתי תוכנה שלוקחת תמונה ועושה את התוכנית. ובהתחלה הייתי עושה אותם ידנית. חותך עיגול עם מספרים ומעביר חוט. ואז בניתי את המכונה הזאת, שבעצם עושה את השזירה. המכונה עדיין לוקחת 6 שעות, אבל לא שאני עושה. האדם בחייו הולך לפה ולשם, משאיר אחריו סימן דק, חיוור. לאט לאט, במקומות שאתה חוזר להם שוב ושוב, אתה משאיר יותר ויותר סימן. אם אתה מסתכל לחוצה, אתה יכול לראות תמונת חיים שלך, וזה הציור חוטים שלי.